רוצה להגיד שאחד האנשים הראשונים שדיברתי איתם במסגרת המחקר שלי על החקלאות בישראל היה פרופסור יורם קפולניק, שהיום הוא מנהל מכון וולקני. הוא היה צריך להשתתף ביום עיון, הוא נסע לחו"ל והוא לא יכול היה להיות. אבל אם אמרנו קודם, נאמר כאן שהקו הגבול של המשבר בחקלאות היה 1985, פרופסור קפולניק טען שהקדים את השבר הזה 20 שנה קודם, והוא אמר שבאמצע שנות ה-60, ברגע שהחקלאות בישראל התחילה לחשוב על עצמה כייצוא, התחילו לחשוב על החקלאות כייצוא, שם עבר קו הגבול, כי החקלאות הפסיקה באמת, כבר בשנות ה-60, אותה הפסיקה להיות סמל לאומי, והפכה להיות באמת חומר גלם כלכלי, והתחילו להתייחס אליה כבר אז. כלומר, הדגש הוא עבר מהחקלאי אל הצרכן ולצרכן בחו"ל, וזה שינה את כל הפירמידה. ואם אנחנו מדברים באמת על שיווק ועל קפיטליזציה של החקלאות, אז העבודה של זוהר גוטסמן נקראת דישון יתר, והיא נקראת דישון יתר גם בגלל החומר שלה, שהוא גללים של סוסים, וגם בגלל המקור שלה, שהוא דישון יתר של ההון, של הקפיטל. זוהר, בבקשה. שלום, תודה שנשארתם פה. אני לא אנסה להפריך או להכריח איזו טענה מסוימת, אני פשוט אדבר על תהליכי עבודה. אני לא חושב שזה תפקיד של אמנות. תהליכי עבודה מכיוון שאני פה ואתם יכולים לשמוע ממני את מה שאתם לא יכולים לשמוע כשאתם מסתכלים על הפסל, כמובן. נתחיל בשם דישון יתר, אני דיברה עליו, אני לא אדבר עליו הרבה, אבל נתחיל. אוקיי, אז טלי פנתה אליי לפני, לפחות שנה לפני הפתיחה של התערוכה, ובגלל שהכירה את עברי בתור סבא שלי וסבתא שלי, הם ממקימי כפר נטר, ואבא שלי הוא דור ממשיך ואני דור ממשיך בלי חקלאות. כפר נטר, אני בין השאר התעסקתי בארכיאולוגיה, למדתי ארכיאולוגיה, למדתי אומנות אחרי זה, והתעסקתי בין השאר גם בשלבי מעבר בין הארכיאולוגיה לאומנות, בארכיאולוגיה עכשווית. בעצם בשנת 2005 התחלתי לחפור חפירה מדעית בתוך המשק, בעצם בניסיון לתעד משק שהוא גובע תוך כדי שהוא גובע. מה זה אומר? זה נשמע הזוי. זה אומר שתוך כדי שאבא שלי מצביע על איפה קברי התרנגולות שהוא היה, כל פעם היה מגפה נוספת במשק, והוא לקח את התרנגולות, שאני זוכר את זה בתור ילד, היה לוקח את התרנגולות, הולך, עובר במשק, בסוף המשק, את התרנגולות, ובעצם אני בא אליו אחרי כמה, 15 שנה בערך, 10 שנים, 15 שנה, ומבקש ממנו, בבקשה תפתח לי את החפירה. ביחד עם חברים ארכיאולוגיים, הלכנו וחפרנו 2 מטר על 2 מטר, שזה חפירת הבדיקה. החפירת הבדיקה הזאת שעלתה ב-2005 התגלגלה איכשהו במשך השנים לסוג של תהליך עבודה שהמשכתי עם טלי. אוקיי, זה כפר נטר, בשנת 39 יישובי חומה מגדל. אני מראה לכם קצת, בעצם אני עושה איתכם מסלול ציר בין פתח תקווה לכפר נטר וחזרה אחורה, אוקיי? המשק, פה אפשר לראות במשק 3 דורות של ארכיטקטורה, שזה בעיניי נורא מעניין בתא שטח כזה קטן. יש בית משנות ה-30, בית משנות ה-50 ובית משנות ה-80. מאחורה אתם לא רואים את הווילות משנות ה-90 והלאה, בזמן שקרסו כל המשקים והחליפו אותם מיליונרים סלש מיליארדרים. אוקיי, אז כשהתחלתי לחקור מה אני הולך לעשות, אז בחרתי מתודה שהיא מתודה של
מתודה של סקר ארכיאולוגי. אחרי שעשיתי חפירה ארכיאולוגית, חפירת בדיקה, החלטתי לעשות סקר ארכיאולוגי. מה אומר סקר ארכיאולוגי? סקר ארכיאולוגי במובן האומנותי, אוקיי? שוב, אני שואל מצורה אחרת של מחקר. לקחתי תא שטח שהוא 28 דונם, במקרה המשק שלנו, באזור השרון, כפר נטר, 28 דונם, והתחלתי לסקור אותו על פני השטח. בסקר ארכיאולוגי, כל מה שאתה מוצא עד ל10 סנטימטר מתחת לפני השטח, אתה יכול להכניס אותו לתוך הסקר. ופשוט הלכתי וסקרתי את ה-28 דונם האלה. לא הספיק לי, גלשתי טיפה לשכנים, או יותר נכון למאחורה. בסוף האדמות החמרה מתחילו עם החולות, בתור זיכרון ילדות, קצת ראה לי מה ש... זה מעין מחוז ילדות כזה, אתה עובר מעבר למשק. בעצם מה שקרה אני שכחתי להגיד אוקיי, אם זה הריבוע, הסתכלתי רגע ימינה ושמאלה וראיתי מה קורה. מצד ימין הוחלף המשק החקלאי עקב המעברים הסוציו-פוליטיים, הוחלף למשק של מיליארדרים עם עורבות של 28 דונם. מצד שמאל אליי יש אותו דבר, שבעצם כרגע בכפר נטר יש יותר סוסים מאנשים, פחות או יותר. גלשתי טיפה לכיוון החולות והגעתי לבור שנחרע בחולות, על מנת, החולות הלכו אל המשק של הסוסים, כדי שידרכו, ובעצם מצאתי את עצמי בתוך בור ענק, אוקיי. מצאתי את עצמי בתוך בור ענק מלא בפרש סוסים, אמרו לי להגיד פרש סוסים, כי זה יותר יפה, והבנתי שזה החומר שאני רוצה. בעצם דמיינתי שאם אני הולך לעשות פסל ציבורי לכפר נטר, פסל לפתח תקווה, אני משתמש בחומר הזה, זה החומר הכי זמין והכי מתאים לאיזה אנדרטה. אני אראה לכם רגע תמונות, זה הפסל, לא אכנס אליו יותר מדי. זה החתך הארכיאולוגי שעשיתי copy-paste של בעצם מה שהתכוונתי לעשות עם העגלה הזאת. זה לקחת וכמו שעושים עם עוגיות, לראות בתוך המוזיאון את החתך הארכיאולוגי של 2 מטר על 1.30 מטר על 2 מטר בתוך המוזיאון, והבאתי אותה עם העגלה עצמה, שכל הפסל מתקפל אל העגלה ונפתח בחזרה בתוך המוזיאון. ודחסתי את כל הפסל שנועד להיות פסל ציבורי לתוך פנים המוזיאון. אני לא אכנס למה שיש בפנים, אבל זה בעצם מבנים, זה בעצם גגות של מבנים מכל מיני תקופות שמאפיינים שינוי חברתי, שינוי כלכלי חברתי. זה השכבה הכי תחתונה, זה האאוהיפוס, זה מאובן של סוס קדמון מלפני 55 מיליון שנה, שהוא השכבה התחתונה, זה בעצם האבולוציה של הסוסים, ביחד עם האבולוציה של הנקודה עצמה שדקרתי. זה מודלים, קרקע, אני אכנס קצת. זה היה חמר, אחרי זה תבניות, גיבוש הקקי במשק. אגב, זה הלול שאני עובד בו, אני מגדל סוסים ולא תרנגולות. עכשיו מניתי את זה, הקקי נבנה.